המראות האלה של הלבן, הלבן הזה, גורמות לכולנו לרצות להגיע לצפון. אם תנסו להיות ספונטניים, תגלו שזו משימה כמעט בלתי אפשרית. המחירים גבוהים מאוד, אבל עיקר הבעיה כמעט ואין מקומות. באנו לטייל פה לסוף שבוע. לא היה לנו קל למצוא פה מקום במלון, אבל בסוף הצלחנו. והחלטנו לבוא, לראות פה את השלג. אני רואה שיש הרבה מטיילים בצפון, וזה כיף. כיף לטייל בארץ שלנו. המחירים גבוהים בסוף השבוע. שני לילות לזוג בנווה עתיב יעלו בין 1,400 ל-2,000 שקלים. במג'דל שמס, חדר לזוג ללא ילדים בין 1,200 שקלים באמצע השבוע ל-2,000 שקלים בסוף השבוע, ובין קיניה בין 1,300 ל-1,800 שקלים לזוג. מלון הציידים, שלום. שלום. אני מתקשר כדי לבדוק לגבי חדר בסופש, זה עוד רלוונטי? אז זה? סופש הזה? כן. לא, אין לנו מקום בסופש הזה. בכלל בכלל? בכלל בכלל, כן. חיפשתי בעשרות אתרים, דיברתי עם עשרות מארחים, פשוט הכל בתפוסה מלאה. או במחירים הזה? או שהמחירים בשמיים, כאילו במחיר הזה אני כבר לוקחת טיסה. כן, היה קשה למצוא את המקום הזה. אם תוסיפו מחירי כניסה לחרמון וגם סקי, העסק מתייקר. כניסה לאתר ולרכבל תעלה במחיר אחיד של 87 שקלים. אם תרצו לגלוש עם סקי פס, תצטרכו לשלם 280 שקלים, וזה בהנחה ואתם מצוידים. אם תרצו גם להשכיר ציוד, המחיר יאמיר ל-315 עד 380 שקלים. השלג יורד כרגע רק בחרמון, אבל זה כמובן משפיע על כולם. הביקושים לצימרים, למלונות בכל אזור הצפון, מזנק, ורבים מוכנים להגיע גם לנקודות דרומיות יותר, בכדי ליהנות מהשלג. אנחנו ברמת עקרון מלאים גם לחודש, חודש וחצי הקרובים. סוף סוף גשם, המפלים התחילו לעבוד, נחלים, זרימות, שלג מעבר להר פה בחרמון. ופשוט קורסים בטלפונים. השנה הנוכחית, לפחות עד עכשיו, הייתה עם חורף קל למדי. הימים האחרונים, וגם השבוע הבא, יהיו קרים ומושלגים. זה יביא רבים מאיתנו לנפוש, כנראה, כמעט בכל מחיר, באזור החרמון.